איך לקבל את התצרוכת היומית של מגנזיום מהתזונה שלנו? שלום, כאן קובי עזרא, המומחה שלכם לרפואה נטורופתית ובריאות טבעית. ראשית אציין שהצריכה המומלצת של מגנזיום על ידי משרד הבריאות הוא לגבר 420 מיליגרם בקירוב ולאישה 320 מיליגרם בקירוב. וכדי לקבל 420 מיליגרם מגנזיום מהמזון, תצטרך לצרוך מזונות עשירים במגנזיום, וכעת אתן לכם רשימה של מזונות שעשירים במגנזיום בתחולה של המגנזיום המשוערת שלהם למנה. לדוגמה, גרעיני דלת, במנה של גרעיני דלת ב-28 גרם, מכילה 150 מיליגרם מגנזיום. שקדים, במנה ממוצעת של 28 גרם, מכילה 80 מיליגרם מגנזיום. תרד, כוס תרד מבושל, מכילה 157 מיליגרם מגנזיום. אגוזי קשיו במנה של 28 גרם, מכילה 80 מיליגרם מגנזיום. שוקולד מריר, 30 גרם, מכיל 95 מיליגרם מגנזיום. אבוקדו אחד בגודל בינוני, מכיל כ-60 מיליגרם מגנזיום בקירוב. ובננה ממוצעת אחת, מכילה 32 מיליגרם מגנזיום. ואתן לכם לדוגמה, תוכנית ארוחה, תוכנית אכילה, מה לאכול כדי לקבל כבערך 400 מיליגרם בקירוב מגנזיום ליום. אז אפשר להתחיל את ארוחת בוקר במנת שקדים שמכילה 80 מיליגרם מגנזיום, בננה בינונית שמכילה 32 מיליגרם מגנזיום, כלומר סך הכל של 112 מיליגרם מגנזיום, חוץ מיתר הרכיבים שאתם צורכים בתזונה. בארוחת הצהריים ניתן לצרוך רבע כוס גרעיני דלת שמכילים 37 מיליגרם מגנזיום, רבע כוס קשיו שמכיל כ-40 מיליגרם מגנזיום בקירוב, כלומר סך הכל של 77 מיליגרם מגנזיום. לארוחת הערב ניתן לאכול סלמון בגריל, מנה של 85 גרם, מכילה בסביבות ה-26 מיליגרם מגנזיום, ולקינוח ניתן לקנח עם 30 גרם שוקולד מריר, לקינוח כמובן שמכיל 95 מיליגרם מגנזיום, כלומר סך הכל של 121 מיליגרם מגנזיום. ובנוסף יש לזכור שתכולת המגנזיום במזונות יכולה להשתנות על סמך גורמים שונים כמו שיטות גידול ועיבוד המזון, ולכן ערכים אלה הם מערכים משוערים בלבד. ובנוסף כמובן כדאי לשקול לשלב מגוון מזונות כדי להבטיח שאתה מקבל את רוב החומרים המזינים שלך ולא את המגנזיום כמובן בלבד. וכמובן שאם יש לכם שאלות הם מוזמנים לשאול אותי כאן בתגובות למטה ובשמחה אשיב לכם.